חברים יקרים. היום רציתי לעשות סרטון הסבר על איך לתקן שפיץ של מקל נשבר. אני היום מנחוס, לפני איזה חודש אולי, בכנרת. יום מאוד מנחוס, זה יכול לקרות. המקל קרפיונים שלי והאולטרלייט הימגה נשברו באותו יום. זה נפל מהסטנד על אבן חדה, והטבעת שלו נשברה פה הפלסטיק, ואז היא נהייתה חדה וכל החוטים נקרעו כל הזמן. אז צריך להחליף את הטבעת. והימגה, הכנסתי אותה באוטו, וטיפה בלחץ דחפתי עם היד חזק מדי, ושברתי את השפיץ. אתם יכולים לראות את הטבעת האחרונה פה שהייתה אמורה להיות כאן, שברתי אותה אני בעצמי עם היד שלי בלי לשים לב, וכשהייתה בתוך הכיסוי. זה יכול לקרות, זה קורה כל הזמן לדייגים, וצריך לדעת לתקן דברים. אז היום אני אעשה לכם סרטון הסבר איך אני מתקן את הטבעות השפיץ האלה, מחליף לאולטרלייט ולחכת קרפיונים שלי, איך אני מחליף להם שפיץ. עכשיו, בנוסף, הזמנתי גם את החלק העליון כמובן של הימגה בלנק לחנות. יעלה לי איזה 500 שקל, אבל זה שווה כי כל החכה עולה הרבה יותר. ואני אתקן את זה, ואז יהיה לי גם אחד ספר בעצם, שלא נצטרך אותו, אבל שיהיה אחד. אז אנחנו נתקן אותו שיהיה ספר. בינתיים אני משתמש עם האולטרלייט השנייה שלי, אם שמתם לב בסרטונים, בשימאנו לורמטיק, שהיא גם חכה מצוינת דרך אגב, אבל הימגה כבר מתגעגע אליה. אני מקווה שאני אקנה בקרוב את החלק העליון שהוא יגיע. זהו חברים, נתחיל את הסרטון הסבר, וכמובן אם אתם אוהבים את הערוץ ונהנים מהתוכן, זה הזמן להירשם כמנוי לעוד סרטונים, לעוד דברים מעניינים. יאללה, נתחיל את ההסבר. טוב, אז מה שאנחנו צריכים בעצם, מסור הבאתי פה בעצם כדי לחתוך חיתוך מדויק של הטבעות והשפיצים האלה. פה הבאתי מאוקראינה, כבר הייתי שם, טבעת ממש ממש קטנה, הכי קטנה שמצאתי שם. האמת ששוטר קטנות, אבל זה, מקווה שזה יספיק לאולטרלייט. פה זה טבעות שהזמנתי מעלי אקספרס, ממש בשקלים. זה אני אחליף, נבחר את הגודל המתאים, ונחליף לחכת קרפיוני, ודבק אפוקסי שקוף. קונים את זה בכל חנוכים רבינים. יאללה, אז אנחנו קודם כל נתחיל בחיתוך שלהם המדויק ובהדבקה. נתחיל להסביר לכם. זה הכי דומה, משהו נכנס פה. צריך להשחיז אותו קצת, נשחיז אותו. Thank you.
לראות איך זה מתלבש יפה. כל זה צריך להיות בפנים. שכנס עד הסוף. עכשיו זה מוכן, עוד מעט נדביק אותו. צריך להתעסק גם עם האולטרה לייט. בואו נראה, זה יש לנו את זאת לאולטרה לייט. אוקיי. עכשיו מכינים את הדבק. זה בעצם שני סוגים שצריכים להרבב ביחד. מרבבים אותו ביחד טוב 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 ומדבקים את זה ככה. אוקיי, שימו אותו בצד, שתתייבש. עכשיו נשים אותו דבר בשפיץ הזה. זאת גם מוכנה. איבוש. זהו חברים, זה המוצר המוגמר. ותיקנו את שני החכות. בשקלים, בגרושי ממש. ובכוחות עצמנו, בלי להסתבך יותר מדי. יאללה חברים, תענוג.